הגמרא אומרת, זה מסכת שבת. שנינו, אין צדין דגים מן הביברין ביום טוב, ואין נותנים לפניהם מזונות, אבל צדים חייב העוף, ונותנים לפניהם מזונות. ביום טוב, מותר לשחוט חיה, או עוף? כן. מותר. אז אומרת המשנה, מותר לך גם לצוד חיה ועוף ביום טוב. כי כל דבר שהוא מלאכת אוכל נפש, כל דבר שהוא מלאכת אוכל נפש, הוא הותר ביום טוב, אז לא רק מלאכת שחיטה הותרה ביום טוב, אלא גם צדה הותר לך ביום טוב. כך אומרת המשנה במסכת בתרא. שואלת הגמרא, ומין הוא, יש לי סתירה, יש לי ברייתא, שבברייתא כתוב אחרת. כתוב, ביברין של חיות ושל עופות ושל דגים, אין צדים מהם ביום טוב. ביברין, הכוונה היא כלובים. כלובים של חיות ועופות, אסור לך לצוד מהם ביום טוב. אז רגע, תחליט, מותר או אסור? אמרת מקודם שמותר לשחוט חיה ועוף, אז מותר גם לצוד אותם. עכשיו אתה אומר שאסור לצוד מהביברים, אסור לצוד מהכלובים. מתרצת הגמרא, לא קשה, לא קשה. הא בביבר גדול, הא בביבר קטן. תלוי, מה הגודל של הכלוב? אם זה כלוב גדול, אסור לך לצוד משם את החיה והעוף. אבל אם זה כלוב קטן, מותר. שואלת הגמרא, ומה זה נקרא ביבר גדול, מה זה נקרא ביבר קטן? אומרת הגמרא, אמר רב אשי, כל היכה דראית בתרי ומתה לה בחד שחייה זה ביבר קטן. ואידך, ביבר גדול, זאת אומרת, כל אופן שאתה נכנס לכלוב, ואתה בזינוק אחד, ככה, תופס את היונה, אז זה נקרא ביבר קטן. אז באופן כזה מותר לצוד ביום טוב. או כשהכלוב קטן, החדר קטן, אין לה צבי לאיפה לברוח, או לכבש אין לו לאיפה לברוח, אתה ככה בשליחת יד אחת, אתה טוק, תופס אותו, מותר לצוד ככה ביום טוב. רק בידיים רב? אבל... גם עם כלי, באופן שלא יהיה כושר. באופן שלא יהיה כושר. דגים בין כך עשו. כמו שלא אמר דגים עשו. דגים בין כך עשו. למה? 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 נותן לשמה? לא, לא מצד נותן לשמה. זה את השמה מותר. נו. אז למה שיצאו לדעו? רק אתה יכול לדעת שהיה מורח. תגיד לי בריחת דגים קטנה. תגיד לי גורם מסכת ביצה. אתה לשחוט עם סגיד. גם חלק, גם. הדג בכל מקרה שלו. זה המשנה הראשונה שם. אין צדים דגים לביברים ביום טוב. אין צדים? הגמרא אומרת, המשנה אומרת, אין צדים דגים מן הביברין. רש"י אומר שכיוון שהיה יכול לצוד אותו מבעוד יום ולהניח אותו במצודתו במים, ככה רש"י אומר, בתוספות אומרים משום דדמה לקצירה, כי הירושלמי אומר שמי שמוציא דג, מי שמוציא דג הזה דומה לקוצר, חייב משום קוצר. זה דברי הירושלמי. לפי הירושלמי. למה זה דומה לקוצר? אז למה זה דומה? אבל זה לא קוצר. למה? כי אדם שהוא קוצר, אז הוא תולש את העשב ממקום חיותו. גם כשאתה מוציא דג, אתה מוציא אותו ממקום חיותו. ככה זה דעת הירושלמי במסכת שבת. גם שחידה? מה? גם שחידה זה קוצר. הירושלמי אומר שבדג אין קוצר. בדג יש משום, בדג אין משום נטילת נשמה. בדג האיסור הוא משום קוצר. מקום חיותו הוא במים, הוצאת אותו במקום חיותו, אז תלשת אותו. אז אם אני אשים בהמה בתוך מים, ותמות זה כרגע... מה תשים? בהמה בתוך מים. בהמה אשים אותה בתוך מים, פעלה בתוך הים. נו, מה? הוא זורע? קוצר. למה קוצר? כי זה המקום שלי על זה.
לא, הכנסת אותה למקום, לא הוצאת אותה. לא הוצאת אותה מהמקום שלה. הכנסת אותה למקום אחר, חנקת אותה. אז זה תורה שבתוך חודשם, זה בתחילת פרק שלישי של מצה. אבל... אז זה דברי השולחן ערוך. זה דברי השולחן ערוך. אדם שצד ציפור דרור למגדל. אדם שצד ציפור לבית והציפור יכולה לעוף בתוך הבית, זאת אומרת, נגיד אתה הכנסת לפה ציפור, אתה לא תצליח לתפוס אותה בחייה אחת, היא תעוף לך ממקום למקום. זה מה שהדבר היא תתעייף והיא תיפול, אתה תתפוס אותה. אז זה איסור דרבנן, זה לא איסור תורה. אם אתה תכניס אותה למקום, לא נכנסתי אותה, זה לבד. אז מותר לסגור את הדלת? לא, היא יכולה לצאת. היא יכולה לצאת גם דרך הדלת. כן, מותר לסגור את הדלת. למה מותר? יש לזה פתור לציבור, אני יודע. אז יש בזה צד דרבנן. אבל אז אם היה נכנסה לו פה על הבית, רוצה לסגור לבית דרך לישון, לא רוצה לצאת, יושב. תבריח אותה. תביא לשני מלפפנים ליד הדלת, היא תצא לבד. לפפן אחד ליד הדלת, ולפפן השני מחוץ לדלת, היא כבר תעשה, והיא תחזיר גמור. אז זה ההבדל, זה דברי הגמרא במסכת שבת, בדף קופבב. יש הבדל בין אם החיה ניצודה שמה, או שהחיה לא ניצודה שמה. אם החיה נתפוסה שמה כבר, או העוף תפוס שמה במגדל הזה, בבית הזה, כגון שזה מקום קטן, ואין לו לאיפה לברוח, ובתפיסה אחת אתה תתפוס אותו, או באופן שזה עוף גדול, תגיד זה תרנגול, או ברווז, הוא נכנס למקום קטן, שאתה בתפיסה אחת תושיט את היד, אתה תתפוס אותו, אז זה צד דאורייתא. זה אסור מהתורה. אבל אם אתה תכניס אותו לבית גדול, שבתפיסה, בשליחת יד אחת, אתה לא תתפוס אותו, תצטרך עוד לרדוף אחריו, אבל אין לו לאיפה לברוח, אז זה איסור דרבנן, זה פטור מהתורה, אבל אסור מדרבנן. עוד מהדברים של צד, יש כלל, כל שבמינו ניצוד, חייבים עליו מהתורה. כל שאין במינו ניצוד, אז זה פטור. פטור מהתורה, אסור מדרבנן. דבר שאין רגילים לצוד אותו. אין במינו ניצוד. במין שלו לא רגילים לצוד אותו. כמו למשל, עכברים או זבובים. יש אנשים אולי משעממים שמחפשים עכברים לגדל אותם, אבל בדרך כלל, בן אדם שצד, שהוא צד את הדברים האלו, זה בשביל להתפטר מהם, לא בשביל ש... יש לו עניין לגדל אותם. זה לא כמו... או שמציקים לו, נראה בהמשך. בכל מקרה הוא צד אותם. הוא צד, אבל זה לא נקרא במינו ניצוד לצורך. כמו שלמשל היה במשכן. הם היו צדים את התחשים, כי הם היו רוצים את התחש, הם צריכים אותו. היו עושים מהדם שלו, היו צובעים את היריעות. היראות עיזים. ואלך מפענס מזה, יש אנשים מוכרים... מה? אורות תלים מיודמים? יש אנשים מוכרים עוברים, עכברים, קרים נגיד, כל מיני דברים. אין גילות, אתה לא? גם עכברים? גם עכברים? כן, עכברים. עכברים מעמדה, לא? זה לא... עכברים סתם, עכברים האלו שזהו, תפסים עכברים, תקרוב אותם.
לא אוכרים, אוכרים. אוכרים, שפנים. אוכרים במינון ניצוץ. אוכרים במינון ניצוץ. אוכרים במינון ניצוץ. אוכרים. אוכרים במינון ניצוץ. כמו אחד בצורה. לא יודע מה. לא, הוא מוצטקו. הוא לא יכול לקרוא. נחשים, יש מינה מצוז? לא. בוחרים. מה? קלית? רגע, כמו אלה שבאות לדעתם. מה למה? אם אתה רואה שבכל העיר יש חנות אחת או שתיים לפחות, זה נסיעות. זה למד את זה, מה? אנשים רוכשים את זה. לא יכול לקנות את זה. כל הלב. אתה לא יודעת. הצד צבי ישן ישן או סומה, חיגר החולה. זה הגמרא בשבת כופרב. הגמרא מחלקת בן אדם. צבי במינו ניצוד. רגילים לצוד צבאים. אבל יש הבדל בין צבי שהוא סומה וישן לבין חיגר וזקן. אם הוא סומה וישן, חייב. הגמרא אומרת שהצד צבי ישן או סומה, כיוון שהם רגילים כשתופסים בהם, אז גם אם הוא ישן, הוא מרגיש שנוגעים בו, הוא מיד משתמט ובורח. אבל אם הוא צולע, מה זה יעזור לו שהוא יברח? אני יכול לתפוס אותו, אני אשיג אותו. אז אם הוא ישן או חולה, אז הוא חייב. ישן וסומה. ישן וסומה חייב. אבל אם הוא חיגר וחולה, אז פטור. פטור אבל אסור, כיוון שגם אם הוא יתעורר והוא ירגיש שאתה תופס בו, הבריחה שלו לא תעזור לו, אתה תשיג אותו בקלות. זה מה שאבן ישחי כותב כאן, זה שולחן ארוך, ואבן ישחי כותב את זה בהלכה ב'. בכבוד. הצד צבי, הצד דבר. הצד דבר שאינו מחוסר צדה, כגון צד צבי שיגיע וחולה מחמת היחוד, שהוא יגיע ואינו יכול לזוז ממקומו, פטור מן התורה, אבל אסור מדרבנן. הצד צבי ישן, או סומה, או חולה, מחמת חום שנולד בגופו חייו. לפני שהם עשויים להישמד, כשמרגישים ידי אדם, מחוסרי צדה הם. זה נקרא מחוסר צדה. כל דבר שהוא מחוסר צדה, ואתה צדת אותו, אתה גרמת לו להיות ניצוד. מה זה מחוסר צדה? שקשה לצוד אותו, זה כמובן? מחוסר צדה שהוא לא ניצוד. אין דרך לצוד אותו. לא, לא שאין רגילות. רגילות לצוד אותו. מחוסר צדה, הכוונה היא, בואו תסתכל מה זה לא מחוסר צדה. לא מחוסר צדה, זה אחד שהוא חולה. אני צריך רשת בשביל לתפוס אותו? לא, הוא לא מחוסר צדה. אבל יש אחד שהוא מחוסר צדה, זאת אומרת חסר לי בצדה שלו, ואני צריך לרדוף אחריו לתפוס אותו. כגון שהוא ישן, הוא ירגיש שנוגעים בו, הוא יקום ויברח. זה נקרא מחוסר צדה. אז כל דבר שהוא מחוסר צדה, חייב מן התורה. דבר שהוא לא מחוסר צדה, פירושו של דבר שהוא לא חסר, לא יכול, הוא ניצוד ועומד. אז כיוון שהוא ניצוד ועומד, פטור אבל אסור. אז מה החלוקה בין דברים שדרכם לצעוד בנמי? שנייה, זה ההמשך. במינו לצעוד לאין במינו? זה ההמשך. אבל כאן אנחנו מדברים על דבר שרגילים לצעוד אותו. צבי במינו לצעוד. האיסור על במינו לצעוד? כן. בתוך במינו לצעוד יש שני דברים. יש הבדל בין אם הוא מחוסר צדה. יפה. יש הבדל בין אם הוא מחוסר צדה לבין אם אינו מחוסר צדה. זאת אומרת, בשביל שיהיה איסור מהתורה, אז צריך שיהיה מינו ניצוד ואינו מחוסר צדה. ואין מחוסר צדה. אז מה זה הופעה מחוסר צדה? שאתה ניקח את הצבי למחוסר. מחוסר צדה, פירושו שחסר לי פה בצדה שלו. הוא לא שוכב חסר אונים. אני צריך לרדוף אחריו, לצוד אותו. ואם אינו מחוסר צדה? ואינו מחוסר צדה. זה מצד קשה. אינו מחוסר, זאת אומרת לא חסר לי פה בצדה שלו. הוא ניצוד. הוא יושב פה זרוק. הוא זרוק, כן, הוא רץ, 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 ברח. פטור? זה פטור. כן, כי הוא לא יכול לברוח, הוא תפוס. בוא, יש פה מקום, בוא. לא, הוא נסע איתך, הוא לא בא לפה. לא, אין איתך באוטו. לא, אין לי, הוא הולך לאן. תרשבים.
טוב, הלאה, הלכה ג' חבר, מצבי עוף שנכנס לחדר וכיוצא ונעד בפניו חיה. ואם נעלו שניים, פטורים מן התורה וחייבים מדרבנן. ואם לא היה יכול אחד לנעלו ונעלו שניים, חייבים מן התורה. ואם היו הצבי או העוף בחדר והיה דלת סגור, מותר לך תחילה לנעול במנעול. ומאחר שהדלת סגור, אין יכול לברוח. והרי הם שמורים ועומדים. במנעול הוא מוסיף שמירה ואין בזה משום מצידה. כאילו הרי אין בהם... אין לו נחוצה אותו. למה אם הוא נעול בדבר סגור בחדר? כן, אין לו מדי. סביב העוף שנכנס לחדר וכיוצא ונעל בפניו, חייב. אז מה שהוא כותב כאן ונעל, זה לא נעל את המנעול, אלא סגר את הדלת. אז זה מה שערכת לנו מקודם, דניאל. לא, מה לי שונה? העוף נכנס לחדר. והבן אדם רוצה לסגור את הדלת, לסגור את הדלת. אבל לא בשביל איתו. סתם, אני רוצה לדעת... זה המזגן לא יברח. לא בשביל... בשבילי כאילו, לא בשביל... יש צד באוויר של המזגן? בלול זה מותר. שמה? בלול זה מותר. זה בינו לצד. אתה שומע? בלול, בלול. בלול, בלול את הנגול. איזה לול? יש תעפות, אתה נכנס לעוף ומביא להם לאכול. בסדר, זה בגלל שהם ביתיות. זה בגלל שהם... אחרי זה, נו, רבי שמעון שיכול לפתור את כל העולם מלדים. זה רבי שמעון, נכון. מה זה? ההלכה הזאת ששניים שעה סדורה. אבל מה שהוא כותב כאן, תראה, קודם אמרנו ככה. הצבי והעוף נכנסו לחדר. לאיזה חדר הם נכנסו? מישהו יודע להגיד לי? חדר קטן. לחדר? מה זה נקרא לחדר קטן? ממה חדש? חייב להגיד ככה. כי אם לא, זה לא נקרא ניצוד. אז שוב פעם, פטור אבל אסור. אז למה אם אני סגר את הדלת, אז אני חייב? גם אם תסגור את הדלת, ותרדוף אחריו, פטור. אתה עדיין לא יסור טובה. עוד עושה טובה. מה? סגרתי את הדלת, ועדיין בתוך הבית הוא יכול לברוח. חייב או פטור? חייב. פטור אסור. אם הוא מובן לא לברוח. אבל מה יפרוס אותו בשחייה אחת? לא, לא יכול לפרוס אותו בשחייה אחת. פטור אבל אסור. פטור אבל אסור. נכון? תן לי לדוקח. רגע, מדרבנן אסור. מדרבנן. אבל מהתורה פטור. אז כשהוא אומר כאן, העוף נכנס לחדר. אני יושב בבית בסלון, פתאום נכנסה לבית ציפור. בחורף קר, אני רוצה לסגור את החלון. סגרת את החלון. חייב? או פטור? לא חייב, יהיה לך קשה גם ככה. מותר. מותר? למה מותר? דבר שאינו מתכוון. אני גם לא מעניין אותי בכלל הציפור. אני רוצה שיצא, אבל הוא לא יוצא. יצא, הוא לא יוצא. בסדר? יוצא, אבל לא יוצא. אז זה כבר פסיק ראשית. פסיק ראשית. פסיק ראשית מדי רבנן. דלא ניחלה. דלא ניחלה. מותר, אתה אמר. אתה ככה ממהר להתירו, פסיק ראשי מדרבנן זה להניח עלי. כן. למה, לא ככה? לא ממהרים להתירו. גם הרב עובדיה לא ממהר להתירו. לא בשביל. אז מה עושים? סביר או לא סביר? עכשיו חורף קר, יש חימום בבית, הילד פתח בטעות את החלון. עד החלון. תגיד לילה, לא פתחת בטעות את החלון. הוא בטעות. נרדם. על כל פנים, מוכרח להגיד כאן, צביב העוף שנכנסו לחדר וכיוצא והוא נעל בפניו חייו, הכוונה היא שהוא נעל בפניו, והציפור הזה, אני יכול לתפוס אותו בשחייה אחת, או את החיה הזאת אפשר לתפוס בשחייה אחת, כי אם אי אפשר לתפוס בשחייה אחת, אז זה פטור, זה מדי רבנן. די. אבל הוא בואים שאתה כותב, הוא פטורים מן התורה וחייבים מן הרבנן. ועל השניים, איפה? ועל השניים. כן, אבל פה שכותב, שכנס לעוף וכותב ונעל בפניו, חייב בכל מקרה חייב. למה? אני לא אומר לא, הוא יכתוב לך שפעם את הסייפה. אני יודע יותר מה שמה, שזה דווקא בקטן. הוא כותב לך. כן, כי אם הוא רוצה לכתוב לך פטור אבל אסור, היה כותב לך פטור אבל אסור. הוא כותב לך כבר בסייפה א'. אבסולוט.
טוב. הלאה. ואם לא היה יכול אחד לנעול ונעלו שניים, חייבים מן התורה. אם לא היה יכול אחד לנעול ונעלו שניים, חייבים מן התורה. למה? זה לא שינוי. אין פה שניים שעשרו. זה לא שינוי. רש"י כותב, אם לא יכול אחד לנעול, או אחר הוא לנעול בשניים. והרי לכל אחד מלאכה. דבלא אי הוא לא מתעבדה. הדלת כבדה, אי אפשר להזיז אותה באחד. צריך שניים להזיז אותה. למה לא נגיד, זה עשה חצי וזה עשה חצי? אין חצי, כי בלעדי זה לא היה זה, בלעדי זה לא היה זה, אז שניים אחד. אז שניים ביחד, אז זה עשה חצי זה. מה זה חצי? יש חצי עבירה וחצי מצווה? הוא לא עשה חצי. הוא לא עשה חצי. יש מציאות של חצי, חצי. הרי אני לבד לא יכלתי לעשות. נכון. אתה לבד לא יכלתי לעשות. שנינו ביחד אכפנו. אז שנינו עברנו, אני רוצה לדעת. אז מה אתה רוצה, שזה יקבל חצי וזה חצי? זה כזאת מציאות. חצי שיעור אסור לתורה. ורבי שמעון פותר, רבי שמעון פותר, אם זה אינו יכול וזה אינו יכול. פותר? כן. בעשותה. בעשותה אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשינה, בעשותה, העושה את כולה ולא עושה את מקצתה. זה רבי שמעון. לא, הוא אומר הוא לא עושה את כולה. הוא עושה מקצתה. הוא הרי לא יכול לעשות את כולה. הוא לא יכול לעשות את הכל. כמו שכולם אנשים מהגוף. הוא יכול לעשות את כל מה שהוא יכול. וכל מה שהוא יכול זה סך הכל להזיז חצי דרך. ואם הוא יכול להזיז חצי דרך, והשני יזיז חצי דרך השני? אז זה חצי מלאכה, זה לא חצי. למה? כי אני נעלתי את ה... אם עכשיו יש לי דלת גדולה, אני צריך לסגור אותה מכאן עד לכאן. אחד הביא אותה עד לכאן, בא שני ומכאן... מכאן אפשר לברוח? כן. אז עדיין לא נעל כלום. אבל בסדר, לולא זה, אני לא יכולתי לדחוף את זה, לדעת רבי שמעון מה היה. רבי שמעון פטורים. אבל פה היה לי דרך לברוח, כולם יכלו לברוח. לא משנה, אז אני מתייחס למצב הזה של הנעילה. מהמצב של ה... שלפני שנסגר, עד המצב של הנעילה ממש. אז אני לבד. הוא עשה את זה לבד? מהאמצע, הוא עשה לבד. הוא עשה לבד, אז ודאי שהוא חייב. הוא עשה רק מהאמצע, אם הוא היה עושה... לא משנה, מה? לא יכל. מה זה משנה, אבל עד... לא סגרתי את הדלת לגמרי. נכון, בסדר. אז אני, אין לי פה איסור. זה שדחף חצי ודאי יש לנו איסור, אבל זה שדחף מאה חצי... הוא סגר, הוא נעל. הוא, אז הוא נעל. אבל לולי הראשון לא יכול. מה אכפת לי, מה זה משנה? זה מה שרבי שמעון אומר. לא, מה פתאום. למה? רבי שמעון אומר שהוא לא יכול לנעול בכלל. נניח, זה הדלת. אבל אם הייתי פה לבד, לא יכולתי לסגור אותה לבד. אז תאשים את עכשיו, לא שם את הדלת. אם הוא לא שם את הדלת, אנחנו בכלל לסגור עכשיו. הוא לא שם בשבת. שם לפני שבת. מה זה משנה? לא, אני אומר, זה שם נטו. אבל אני אבוא עם דייב בשנה שבת, אתה יודע בדקה ממוצא שבת. זה גם אותו דבר רגיל. כן. אבל אם זה אין לי שור שלא רואה אותך. זה הטוב בשימו. נו. אתה חוסם את הדלת, זה יקרה שאתה חוסם את הדלת. הוא מעיף אותך את אור. לא אותך, את... הדלת. הדלת. זה אלה שעומדים בדלת. לא, זה נקרא לחסום מורנקה. תגרם לו לשמור דלת בשבת. השאלה אם באמת אתה מפחיד אותו בזה שאתה יושב שם, אתה גורם לו להיות ניסוד או לא? איך אנחנו יודעים? אתה רואה איזה בטוח. אם הוא נכנס בדלת, בגלל שהוא לא נכנס בדלת? אולי בכוונה מדברים פה על צבעים ולא על שבנים. פיל? כן. זה דרוף על איך אתה עושה. זה שמוע דרוף על איך אתה עושה. דופן הסוכה עם הפיל שקשרנו בדופן. לא, לא, לא.
יום פרה של הסוכה. אה, שם, זה גם דיברנו. כן, גם דיברנו? קיקאי כל הסוכה. כן, זה אנחנו המצאנו. קיקאי כל הסוכה. הגמרא עם רואה... לא, גמרא עם רואה בפיל. כן? לא דיברה בפיל, בטח. פיל מת. אה, פיל מת? של היקאי כל הסוכה. עוד הלכה אחת נקרא. דלת, דניאל. מי שהיה לו צבי קשור בביתו, מותר לנעון לדדד בפניו כדי להוסיף שמירה על שמירתו. כי מחר שהיה צבי קשור, ניצוד ועומדו. ואם מחר שנעל הדלת ניתר הצבי מקשרתו, וניתר את הניצוד ושמור מכוח הדלת, אין מחווים אותו לפתוח הדלת כדי לבטל שמירתו, נשב בשעה נעל ויותר נעל. ואין עתה...